money in my bag, flexing all on purpose, and all my bitches bad. Running. אני עם אדיט יהיה או בלי אדיט? נראה. טוב, בסדר, נו יאללה. נראה, פשוט נראה, בוא. תזמין אותי רק, אני לא מוצא אותך. הנה, סבבה. הזמנתי. יאללה, כנס. נכנס. טוב, תגיד לי כשעשית לאנץ'. סבבה? עשית לאנץ'? כן, כן, אני מדבר דרך הדיסקורד, לא דרך הפורמט, כן? סגור. בוא כנס. אוקיי. בוא נתחיל מלהיות בטרייד רום. טוב, אז יאללה, אתה לידר, אז מן הסתם, אז אתה תתחיל. בוא נתחיל משהו קטן, כן, יפה. משהו קטן. כן, משהו קטן. אז בוא נעשה נשק מ-44. יאללה, אז גם אני אעשה. אני אתן לך גרייב דיגר מ-44 גודרול. סבבה, רק תחזיק את האדיט. כן, רק תחזיק את האדיט, מכיר. הנה. סבבה. יאללה. סבבה, האמת, לא פול, אבל בסדר, אני עדיין יכול. בסדר, כן. יאללה, אחר אני רוצה קצת להתקדם, להביא טרייד. יותר... יאללה, נביא טרייד. כן. שנייה, אני שנייה באים. שנייה. אני קוראת לי, שנייה נבא. דיר בלק נשבע לך, בוקס, אתה עושה לי פה זה, כרגע הוא נראה בסדר. הוא נראה כזה, כאילו, הוא נראה קצת סקארה, כן? הוא מרגיש לי קצת. יאללה, צ'אט, אנחנו ננסה עכשיו לדפוק. הוא רוצה כבר שידפוק לי סקאם ואז נדפוק לו, אוקיי? אני עושה טרייד גדול, קבל, רק קבל. אני לא עושה לפול גדול. אני אדריפ לך. סבבה, יש כאילו... כן, אין לא פול. אני אדריפ לך סטאקים, קודם כל סטאקי לינקווד, ואני מדריפ עוד אחד ליד זה. תראה. בוא נעשה סטאק זאפו. סבבה. נעשה לך לפנק בסטאק של וול לייטס. לפנק מה נשים עוד? בוא אני אשים לך אפילו סאונד וולים. אז נשים סאונד וול כזה. נדריפ עוד סטאק סאונד וול. ואחד של 130. לא, אבל זה יותר מדי, אין לי מה להציע לך, כאילו אין לי יותר מדי דברים. אוקיי, אז זהו. לא, תיקח קצת, למה אין לי מה הרבה להדביק. תביא לי זה. אני אקח סטאק וול לייטס או סטאק סאונד וול. עוד תיקח, כי אין לי מה להציע. לא, אני רוצה טרייד גדול. בסדר, אתה תדריפ גם הרבה. אז תביא לי אדיט ואני זורק. רגע, חכה, אני קופץ פה פינה אחי. לא, אז תחזיק אדיט של הקיר, מחזיק. לא לקפוץ, להיצמד לפה. מה? להיצמד לקיר, כן, ולהחזיק אדיט. לא להוריד, אתה מוריד אדיט, אני מצא. זה מה שאתה רוצה? כן. סגור? זה מודדים, כן? 5, 6, 7, 8, 9, 10 מודדים, רגע. חכה. מודדים הכל? אני חושב שיש פה אולי 1-2 לגסים, אבל בסדר, אני אביא לך עוד, אל תדאג. אביא לך גם 144. אהבתי את השיטה החדשה, שכאילו אני מחזיק אדיט, ואז זה אומר שאני לא יכול לעשות כלום. כן, כי נגיד אם תצא, אז כן. זרקתי לך 244, וזרוק לך גם... אני יכול אולי חומרים, אני רוצה חומרים מאוד. האמת, מקודם דפקו לי סקאם, אני יכול... לא, זה לא משהו ששווה. אז זרק לך נוקטרנו, אני יודע שנוקטרנו עכשיו זה נדיר. נוקטרנו ווטר, 144. ואני זורק לך גם כזה 139, סבבה? יאללה. תביא לי רק אדיט שנייה. למה אחי, למה? גבר, בוקס אחד בחנות. לא? בכלל לא. בוקס אחד בחנות. בוקס אחד בשוק. למה? בוקס אחד בשוק.